שלום חברים, לאחרונה עולה המון בציבוריות הישראלית סוגיית שילוב הבנות בצה"ל ועוד יותר שילוב הבנות במקצועות לחימה. זה התנגשות ערכים, שאלה גדולה מתוך מה זה בא. אם הערך של שילוב בנות בצבא מגיע כי ככה ננצח יותר טוב, אז יש מקום לדון בזה. יש מקום לדון שאולי בגלל הבנות צה"ל יהיה צבא יותר מקצועי, יותר לוחמני, יותר תקיף, ידע להגיע למטרות עם פחות סיכון חיי אדם, ידע לנצח ביותר קלות. אם זאת המטרה, אפשר לדון. אבל אם המטרה של לשלב בנות בצבא, הוא לא מצד ערך הניצחון שעליו אמון צה"ל, אלא הוא מגיע מערכים אחרים שאולי אפילו לפעמים יפגעו בניצחון. אז השאלה היא כבר לגמרי אחרת. עוד לפני השאלה הדתית, איך חייל דתי יכול להסתדר עם בת במחלקה, מתחת לאלונקה, בתוך אותה שוחה ובפלוגות מעורבות? השאלה הגדולה שאנחנו מסתכלים עליה, זה מה הערך המוביל את הצבא כשהוא הולך לעשות את זה. האם הרמטכ"ל ישב עם עצמו והחליט, אני צריך לחזק את הצבא ויש פה אוכלוסייה לא מנוצלת, בוא ניקח אותה ואז הצבא יותר חזק בשריון בגולני בגבעתי? או שיש פה איזה ערכים של שוויון מדומה, עוד רגע נגיד מילה לשוויון הזה, שמנסה לקפות תפיסות עולם אנטי-יסודניות, רדיקליות, גם על הצבא. ולעשות את הניסוי הגדול ביותר בצבא. נסו לדמיין שהיו קופים על מכבי תל אביב בכדורסל, או על נבחרת ישראל לשלב בנות. למה ששם לא יהיה בנות? אבל מיד יגידו, אנחנו רוצים לנצח, המטרה היא לנצח או מטרה היא שיהיו גם בנות? אני חושב שבכל תחום, שבו הפרמטר הוא ניצחון, הוא הגעה למטרה, בעיקר בחיי אדם, אז מיד אנחנו נגיד, רגע, זה מסוכן לניסיון הזה שאנחנו עושים. לעשות ניסיון לשלב בשם ערכי שוויון, ואני אומר שוב, מדומים, עוד רגע נגיד עליהם מילה, זה רק יפגע, זה רק יזיק. אבל עוד יותר מזה, פוגמים אלה שרוצים לשלב עמוק עמוק באישה. באישה. השאלה היא מה מגדיר את היותך שווה. אני יכול להבין שיש שווה כזה ושווה כזה ושווה כזה ושווה כזה, אבל אם כולם כדי לראות שווים הם צריכים לראות בעולם של גברים, ואת תהי שווה כשאת עושה את מה שהגברים עושים, עמוק עמוק בתת הכרה, אתה מנחיל שאם אתה לא אחלה גבר אתה לא כלום. ועכשיו תנסי להיות אחלה גבר, תנסי לדבר בדיבורים של בנים, תנסי לדבר בשפה של בנים, אפילו אולי תקללי כמוהם, או תדברי בבוטות כמוהם. אז את תהיי שווה. מי שרוצה ובאמת דואג לנשים, ובאמת דואג למעמד האישה, צריך לייקר את המעמד הייחודי של האישה. אני לא זכיתי. אני מאוד רציתי לזכות ללדת. אבל לא זכיתי. התחושה הזאת של תינוק שיוצא ממך, שאתה מחזיק, שאתה עוטף אותו 8 חודשים, לא זכיתי, אבל ברוך השם זכתה לזה אשתי. המקום הייחודי של האישה, יש עוד הרבה דברים ייחודיים, זה בסך הכל דוגמה ביולוגית קטנה, שאתה מזלזל בייחודיות של האישה, והופך את זה למיותר, לשיעבוד נשי, לתלות נשית. אנחנו רוצות להיות גברים. כשאנחנו נהיה גברים, אנחנו נהיה הרבה יותר שווים. אנחנו גם מסוגלות להיות גברים. אז הפסדת את כל הקומה המיוחדת של האישה. בשם שוויון, כאילו, פלורליסטי, בין שוויון אנטי-יסודני, שכופר בכל היכולת בכלל להגיד שיש הבחנה בין איש לאישה, וכל הבחנה בין איש לאישה היא רק בתודעה שלנו, מלבד כמובן ההבדל הביולוגי שאי אפשר להתכחש אליו. וכל ההבחנה בין איש לאישה רק בדמיונות שלנו, ובתובנות ובחברות, החברה שיצרה את זה סביבנו. מי שעושה את זה, פוגע קודם כל באנשים. אבל מילא מסכנה הילדה, והנערה שבחרה להרוס הרבה מתאומתה וללכת למקום הזה, הוא פוגע בעיקר בצבאנו, פוגע בעיקר ביכולת שלנו להצליח. וזה לא שבנות לא יכולות להיות לפעמים שריונריות, ויכולות להיות בנות מיוחדות שיצליחו, ויש מדריכות שריון, יכולות להיות עוד הרבה הרבה דברים טובים שיכולים אולי לצאת, אולי, אבל כשהערך המוביל הוא ערך השוויון, אז אנחנו יודעים שטובה לא יצא מזה. כשהערך המוביל הוא ניצחון וחתירה
לביסוס מדינתנו ולניצחון על אויבינו, אנחנו מבינים שברכה אולי יכולה לצאת מזה. שבת שלום חברים.